נאכל משהו ונתחיל. מה אתה אוכל? פרונפיץ. מה זה, שולחים את זה? שולחים. זה כמה הקינוח של משטחים יש אחד. מזה? 4. תכין צידה עכשיו תשים אל בית הקודש של כמה? רבנו טוב טוב 20. לא תשמור טוב 20 בר לכל אחד. תיקון כללי לנשמות. אנחנו נמצאים כאן קצת יותר מ100 יום לפני ראש השנה, כאן ליד נמל אשדוד. יש לנו כאן שני מכולות, 50 טון של חומרי גלם, לא חוסכים, כנור, אוסם, הכל, הכי טוב שיש. אבי, מה יהיה אם יהיה מלחמה? נעבור, לא נעבור? תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, גם בהורמוז נעבור אם צריך. אוקיי. אנחנו על זה.